יש לי תחושה קשה מאוד מכל המהלך הזה. תחושה של רדיפה ושל אכיפה בררנית ומטרידה, שנובעת מעניינים שאינם קשורים כלל בעיריית ראש העין או לענייני בנייה. נובעים ממניעים אחרים לגמרי. אני חושבת שמדובר בהדלפה מקוממת שרק מחזקת את תחושת הרדיפה והאכיפה הבררנית. יכולים לנחש מי אמרה בחקירתה את הדברים הללו? מדובר בלא אחרת מליאת בן ארי, המשנה לפרקליט המדינה לאכיפה כלכלית ופרקליטת מחוז תל אביב, שהיא התובעת של ראש הממשלה בנימין נתניהו. הדברים החמורים שמטילים ספק ביושרתם של שומרי סף וחוקרים נאמרו במהלך חקירה אליה זומנה בן ארי בפרשיית עבירות הבנייה שלכאורה ביצעה. לידי ערוץ 20 הגיע תיעוד בלעדי מחקירתה של בן ארי ושל בעלה אביב שואקי. פרט לתיאוריות קונספירציה על תפירת תיקים והתבטאויות של הרוב בן ארי ועמיתי המגדירים בשגרה כהסתה נגד שלטון החוק, עולה מהחקירה התמונה של חוסר שיתוף פעולה והתנערות מוחלטת של בן ארי ממה שאין עליו מחלוקת. בנכס שבבעלותה בוצעו עבירות. המילים שחזרו על עצמן הכי הרבה בחדר החקירות הן אין לי מושג. החמישי לנובמבר, יום חמישי, השעה 10:06. חקירתה של בן ארי מתחילה. מי הבעלים הרשומים בנוסח טאבו? אין לי מושג. מתי רכשת את הנכס ברחוב אלוף הרב גורן? לא יודעת להגיד את התאריך. מתי נמסר לך הנכס? לא יודעת. מי משתמש בפועל בנכס? יש שם משפחה. לא יודעת מי, אין לי קשר איתם. נמשיך בחקירת בן ארי, ושימו לב לדפוס הפעולה. ליאת לא יודעת, לליאת אין מושג. מתי תוכנן הפיצול בנכס? אין לי מושג. מי המתכנן של התוכניות לפיצול הנכס? אין לי מושג. יש אישור הנדסי לזה? אין לי מושג. מי המהנדס שאישר זאת? פרטים עליו? לא יודעת, אין לי מושג. מי הקבלן שביצע את העבודות? הוא קבלן רשום? אין לי מושג. אם קבלן לא ביצע אותם, מי כן? אין לי מושג. כמה שילמת לקבלן? אין לי מושג. האם יש קבלה? אין לי מושג, לא התעסקתי בזה בכלל. מי הבעלים הרשומים בנוסח טאבו? אין לי מושג. מתי רכשת את הנכס ברחוב אלוף הרב גורן? לא יודעת להגיד את התאריך. מתי נמסר לך הנכס? לא יודעת. מי משתמש בפועל בנכס? יש שם משפחה, לא יודעת מי, אין לי קשר איתם. מתי בוצעו העבירות המתוארות לאל? מתי בוצעו הפיצולים? אין לי מושג. מי העביר את התוכניות לקבלן המבצע? אין לי מושג. מי פיקח על הקבלן שביצע את העבודות לפיצול הנכס? אין לי מושג. האם המתכנן ביקר בזמן עבודות הבנייה? אין לי מושג. האם מישהו מבעלי המקצוע ביקש היתר לעבודות הבנייה? אין לי מושג, לא התעסקתי בזה אפילו לא לרגע. האם דיווחת לארנונה על פיצול הנכס? לא התעסקתי בזה. האם היה בדירה סוחר אחד או יותר? אין לי מושג. איכן הסוחר מחנה את הרכב? מאיפה אני יודעת? ממתי קומת המרתף מוזכרת כיחידה נפרדת? לא יודעת, אין לי מושג. מה הסכום הנקבע מכל יחידה? אין לי מושג. למי משולמת הסחירות? אני מניחה שלנו, אין לי מושג. האם הסחירות מדווחת לרשות, לארנונה? אין לי מושג. ממתי קומת הקרקע מוזכרת כיחידה נפרדת? לא יודעת. האם את מודעת לכך שהוחזר כביכול חלק מהמצב לקדמותו, אך לא לפי מה שצריך להיות ביתר? לא יודעת, לא התעסקתי בזה. גם לאחר שהתערבת כי פורסם בתקשורת? אביב אמר שהחזיר את המצב לקדמותו. לא בדקתי, רק וידאתי שזה בוצע. האם מאז הביקורת האחרונה בוצעו שינויים נוספים בנכס? אין לי מושג. האם עדיין קיים קיר חוצץ בין קומת המרתף לקומת הקרקע? אין לי מושג. לא מעניין אותך לבדוק? לא מכירה ולא יודעת. את מודעת לכך שהמצב לא חזר לקדמותו? אני אומרת לך שזו עובדה. מה יש לך לומר? לא מודעת לכך, צר לי. וכעת לשאלה והתשובה שאולי מתמצתת את דבר העבירה בצורה הטובה ביותר. החוקרת שואלת את בן ארי, האם תכננת להוציא היתר בנייה כחוק? באיזה שלב? ובן ארי עונה את התשובה הבלתי צפויה והתמועה הבאה. ברגע שהייתה פנייה מהתקשורת, ולצערי, לא מהעירייה. ואם למישהו היה ספק בתמימותה של בן ארי, השאלה והתשובה הבאה יסירו אותה כנראה לחלוטין. החוקרת שואלת את בן ארי, האם ידוע לך שאת צפויה לעונשים בחוק עקב כך שפעלת בניגוד לחוק התכנון והבנייה על כל המשתמע מכך? ובן ארי עונה במילה אחת, כן. בהמשך החוקרת מביעה פליאה ומתיחה בבן ארי.
ברכישת הבית את לא מעורה. את רכשת בית, לקחת משכנתה. את לא מעורה בפרטים? נכון, יש לי בן זוג. הוא מעורה בפרטים. אני עסוקה. כאן החוקרת מפרטת בפני בן ארי את העבירות והחריגות לפי ביקורת שבוצעה בנכס על ידי מפקח בנייה. ולסיום שואלת את בן ארי, את מודעת לחריגות הללו? מדוע ביצעת אותן? בן ארי משיבה, לא מודעת ולא יודעת. החקירה ממשיכה. את מודעת לכך ששמך מופיע בעמותה, שבין היתר הנכס רשום על שמך? אני לא בטוחה שאני מופיעה בעמותה. אין לי מושג. הצלחתם לעקוב אחר מספר הפעמים שליאת לא יודעת? שלליאת אין מושג? לא פחות מ-32 פעמים. וכעת לדובדבן, שלוש שאלות פשוטות, שלוש תשובות שונות. שתיים של בן ארי ואחת של בעלה אביב. החוקרת שואלת את השאלה הבאה. ממי רכשת את הבית? לא התעסקתי בזה, אין לי מושג, רק בן זוגי התעסק בזה. ידעתי שהוא רכש מגרש לבנייה, ומעבר לא ידעתי שום דבר. ובהמשך, הסתירה. הבית נקנה בקבוצת רכישה, לא היית מעורבת בכך? ידעתי שאנחנו עומדים לרכוש את המגרש, ועומדים לרכוש את הבית. הלכו לבנק לאומי לקחת משכנתה לבנות את הבית הזה. אז ידעה או לא ידעה? יממה קודם לכן בחקירת בעלה אביב נשאל שאלה דומה, ותשובתו לאלן. אביב, ממי רכשת את הבית שברחוב אלוף הרב גורן? לא רכשתי את הבית, הצטרפתי לעמותה שמתפקידה להקים שכונה ואני חלק ממנה. לא רכשתי את הנכס. בן ארי בתחילה לא התעסקה ברכישת הבית, אין לה מושג. בהמשך החקירה יש לה מושג והיא יודעת. כאשר טוענת שהלכה עם בעלה לבנק לקחת משכנתה לבנות את הבית. ובעלה, הוא בכלל טוען שלא רכש את הבית. בן ארי חשוב להזכיר, הייתה חברת הצוות לחיזוק תואר עמידות ברשויות המקומיות, כאשר מונתה על ידי היועץ המשפטי לשעבר יהודה ויינשטיין. האם יש כאן תואר או מידות? תוכלו לשפוט בעצמכם.